גם הפעם אני רוצה לדבר על עניין הבחירה החופשית, ואני רוצה לתת עוד נקודה למחשבה על עניין הבחירה החופשית, ולהסביר פרספקטיבה מסוימת שבה נראה שבחירה חופשית וחוסר בחירה חופשית זה בעצם אותו הדבר, ונסביר את העניין. מהי בעצם בחירה חופשית? בחירה חופשית פירושו פעולה שיש רצון שקודם לה. אם הרצון יצר את הפעולה, הרצון בעצם בחר, האדם שבעל הרצון הוא בעצם בחר את הפעולה. ועכשיו נלך צעד אחד אחורה. מה בעצם גרם לאדם לרצות את מה שהוא רצה? ועכשיו יש רק שתי אפשרויות. ולצורך העניין לא נדבר דווקא על בן אדם, אלא נדבר ברמה הכללית, בהנחה מסוימת שישות רוצה משהו מסוים ועושה אותו, לאו דווקא על בן אדם שרוצה משהו ועושה אותו, כי על בן אדם אפשר להגיד שיש ישות אחרת שקודמת לו. אבל לצורך העניין נניח שיש פה כמה אפשרויות. נניח לדוגמה שכל התהליכים שבעולם קורים בצורה אקראית, ממילא אין שום בחירה לשום דבר והכל זה אקראי לגמרי, אין דבר כזה בחירה. אבל מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים לא, יש בעולם איזה תכנון, יש איזה סדר, יש משהו שרוצה, שעושה, יש איזה תבונה, איזה משהו מסוים. ולצורך העניין נדבר על אותה תבונה שמניעה את העולם. אני אשאל ברמת הרצון של התבונה הראשונה, עליה נשאל, האם אותה תבונה רוצה את הרצון של עצמה? זאת אומרת, בסופו של דבר, מי שבאמת בוחר זה לא מי שעושה. מי שבוחר זה מי שיוצר את הרצון שיוצר את העשייה. זאת אומרת, אם מישהו גורם לך לרצות ואתה עושה, אז לא אתה בחרת. מי שגרם לך לרצות הוא בחר שאתה תרצה ותעשה. ולכן אנחנו בעצם נאמר שנקודת החוזק של הבחירה היא בנקודה הראשונה. הכוח הראשון שמניע את התהליך, הכוח הראשון שרוצה, הוא זה שבעצם בוחר. ועכשיו אנחנו נתבונן ונשאל, מה בעצם יוצר את הכוח, את הרצון הראשון? זאת אומרת, מאחר שכל התהליכים בעולם הם ביטוי של רצון כלשהו, ממילא השאלה נשאלת היא, זה מה בעצם קדם לרצון הראשון? מה היה שם? מה קדם לרצון הראשון? וזאת אומרת, בעצם השאלה פה שאני ממקד אותה זה האם מישהו בחר את הרצון של עצמו. ואני לא, עוד פעם, לא מדבר על בני אדם, אני מדבר ביחס לאדם, ביחס לישות הראשונה, ביחס לכוח הראשון. האם הכוח הראשון בחר את הרצון העצמי של עצמו? שם אני מדבר. ואני אתן רק, אתן פרספקטיבה קטנה מצד האמת, בפרספקטיבה הראשונה, שזה מעל הזמן ומעל המקום, שם גם לא שייך להגיד שרצה ועשה. כי רצה ועשה זה בשתי נקודות בציר הזמן. בנקודה הראשונה, בשורש, נגיד לפני הזמן, לפני המקום, שמה רצה ועשה זה יתרחש על אותו רגע. זאת אומרת, אין פער זמנים בין רצה לעשה. כי מאחר שהכוח בלתי מוגבל, אז ממילא זה אומר שהרצה ועשה הוא בבת אחת. לא שייך להגיד רצה ואחר כך עשה. הוא יכול לעשות גם בלי לרצות. הרצון והעשייה מתהווים בו זמנית, וגם אין לנו זמן של רצה ועשה. זה בו זמנית קורה רצה ועשה. ובעצם זה אומר שהרצון הראשון, הכוח הראשון בעצם לא רצה. כי אם הרצה ועשה הם בו זמנית, אז מצד אחד אפשר לומר הרצון שלו כל כך גדול, הכל כפוף לרצון שלו, שעוד לפני שהוא רוצה זה קורה. מצד שני אפשר לומר, אם זה קרה לפני שהוא רצה אז הוא לא רצה, אז זה קרה בלי בחירה שלו. ובכל מקרה זה נקודת מבט מסוימת. זאת אומרת שאם נאמר, אם נבין שבנקודת השורש אין רצון ועשייה, אלא יש ישר עשייה, כי רצון ועשייה זה מגבלת זמן, זה גם צריך לרצות ולעשות. לא צריך, אפשר ישר לעשות, לא צריך לרצות ולעשות. עוד לפני שרוצים זה כבר קורה. אבל אז זה אומר שאין רצון, וכאשר יש היעדר רצון, האם שייך לומר שאתה בוחר את הכל בבחירה כל כך גדולה, עד כדי כך שהדבר קרה עוד לפני שרצית אותו, או ששייך לומר שלא בחרת כי בשום שלב לא רצית? ובשביל לא להיכנס לדבר הזה של מה שאמרתי עכשיו, לכן אני מתמקד רק בנושא של הרצון. זאת אומרת, כי פה עכשיו צריך להסביר מי אמר שהרצון והעשייה הם באותו רגע. ולכן מה שאני עושה, אני פשוט לוקח את הדבר שהוא מחויב. הרי ברור לנו שיש בשלב כלשהו רצון. אז מה אנחנו אומרים? העשייה בחר אותה הרצון. השאלה אבל, מה בחר את הרצון? והשאלה נשאלת היא, מה יצר את הרצון הראשון? ופה בעצם השאלה היא מאוד פשוטה, האם הרצון הראשון הוא מחויב, והאם משהו הכריח את הרצון הזה להיווצר? כן, הרצון הראשון הוא גם כן ללא בחירה.
ואם שום דבר לא הכרח אותו להיבחר, אז הוא מלא, הוא אקראי לגמרי, אין לו שום סיבה, ואם אין לו שום סיבה, אז גם כן אין פה שום בחירה. וניתן פה נקודה מאוד מעניינת, והיא שמצד אמת השאלה הזאת היא טיפשית. למה היא טיפשית? כי אפשר להגיד, רגע, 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 בוא נניח שהרצון הראשון נוצר מעצמו. אוקיי, אז הכוח הראשון שיצר את הרצון, אותו הכלום, הוא זה שבחר שיהיה רצון. אבל זאת אומרת, לכאורה אפשר להגיד, הכוח הראשון שממנו נוצר רצון, הרי הרצון הרי נוצר ממשהו, זאת אומרת, ברור לנו שהרצון נוצר ממשהו. השאלה היא, האם הוא נוצר עם סיבה, האם הוא נוצר בלי סיבה, כי צריך להבין, כי אם נגיד שהוא נוצר עם סיבה, אז נשאל מה יצר את הסיבה, האם הוא נוצר עם בחירה, מה יצר את הבחירה, זה לא משנה. השאלה היא פשוטה, הדבר הראשון שנוצר, האם הוא נוצר מתוך בחירה או לא מתוך בחירה? ולכאורה אפשר להגיד שיש פה, שאין אפילו, שאי אפשר להגיד שהכוח הראשון אין לו בחירה. למה אין לו בחירה? כי הוא זה שעשה. מה שייך להגיד שלכוח הראשון אין בחירה? הרי הוא זה שעשה את הדבר, הרי בדיוק כמו שהוא עשה, הוא יכל גם לא לעשות. זה אומר שהוא בחר. זאת אומרת שגם אם אנחנו לא מבינים את הרצון, גם אם אנחנו לא מבינים איך נוצרה ההתהוות הראשונה של הרצון, איך נוצרה ההתהוות הראשונה של הסיבה, עדיין אנחנו מבינים שמשהו מהווה את הרצון הזה, שמשהו מהווה את הסיבה הזאת. זאת אומרת שמשהו בחר לעשות את הדבר. אבל מצד שני, מאחר שהדבר הזה הוא ללא סיבה וללא רצון, ומלא זה אומר שגם אין פה בחירה, ואני אחדד את זה עוד פעם. הרצון הראשון והסיבה הראשונה, הם נוצרו ללא רצון וללא סיבה. כי אם יש סיבה, נשאל עוד פעם מה הסיבה, ואם יש רצון, עוד פעם נשאל מה הרצון. זאת אומרת, הרצון הראשון, מה שקדם לו זה היעדר רצון. הסיבה הראשונה, מה שקדם לה זה היעדר סיבה. וכאן יש לנו שתי נקודות מבט. אפשרות אחת זה לומר, אוקיי, ברור לנו, לא שייך להגיד שלא בחרו את הדבר. למה? כי משהו עושה אותו. אם משהו יצר את הרצון, לא משנה שקוראים לו אין רצון, לא משנה שקוראים לו אין סיבה, לא משנה שקוראים לו כלום, שקוראים לו בלתי מוגדר, בלתי מובן, לא משנה. אבל בעיקרון, עצם לא שייך להגיד שהוא לא בחר. מה זאת אומרת הוא לא בחר? הוא עשה את זה, הרי אם לא, הוא לא היה הדבר. אבל מצד שני אפשר להגיד, מאחר שלדבר הזה אין סיבה ואין רצון, ממילא לא שייך לומר שהוא בחר. ואני אתן פה עוד נקודת מבט, וזה בעצם נותן איזה כיווני מחשבה שבעצם משנים את הגדרת הבחירה. מה זה הגדרת הבחירה? זאת אומרת, אם אתה עושה משהו, גם אם אתה לא רצית אותו, אלא אתה עשית אותו, זה גם נקרא שבחרת אותו, כי מי יצר את הרצון הראשון? הרצון הראשון נוצר ללא בחירה. למה הרצון הראשון נוצר ללא בחירה? כי לפני הרצון הראשון עוד לא הרצון, עוד לא אשר בכלל לבחור. מה שייך לבחור אם עוד אין רצון? ובעצם זה משנה לנו את הגדרת הרצון, הבחירה וכו' וכו'. ועכשיו אני אתן עוד נקודת מבט, והיא שכאשר אנחנו רואים את המילה בחירה, זה אומר שגם יש אין בחירה. זאת אומרת, אם נאמר שמישהו בחר לעשות את כל מה שקורה, הרי שהדבר הזה הוא רק אפשרות, כי אם אנחנו אומרים הוא בחר, פירוש שהוא יכל לא לבחור. ואז נשאל, מה גרם למציאות להיות כזאת שבה הכוח הראשון בחר ולא לא בחר? הרי באותה מידה שהוא בחר בצורה מושכלת לעשות את מה שהוא עשה, באותה מידה בדיוק הוא גם יכל לעשות תהליך אקראי. אז מה גרם לכך שאותו כוח ראשון יעשה את מה שיעשה בצורה מושכלת ולא בצורה אקראית? ובעצם מה שאני בא לומר, שהבחירה וההיעדר בחירה גם היא עצמה נבראה. זאת אומרת, מעל הבחירה ומעל ההפך של הבחירה, נגיד שיש בחירה ויש אקראיות, או חוסר בחירה או חוסר סדר, כי יש פה, אפשר להגיד מה ההפך של הבחירה. ההפך של הבחירה, האם הוא אקראי? האם ההפך של הבחירה הוא המוכרח? אתה לא בוחר, אתה מוכרח לעשות. בכל מקרה, כל מה שאני בא לומר זה שמעל ומעבר להגדרות האלה של בחירה, אין בחירה, אקראי, לא אקראי, מוכרח, לא מוכרח, אפשרי, מחויב, מעליהם יש דבר אחד כללי יותר, שבו המחויב והאפשרי והבחירה והאין בחירה והמוכרח והלא מוכרח וכל שאר הדברים, והרצון והאין רצון והרוצה והלא רוצה והסיבה והאין סיבה, זאת אומרת, גם להגיד סיבה ואין, יש סיבה ואין סיבה, גם זה עצמו רק אפשרות. כי גם הסיבה, עצם זה שקיימת סיבה, גם זה עצמו לא מחויב. ובכל מקרה, בשורה התחתונה, יש איזה משהו אחד שבו מעל הכל אין הבדל בין סיבה לאין סיבה, בין רצון לאין רצון, בין יש בחירה לאין בחירה. וזאת בעצם הייתה עוד חומר למחשבה על עניין האם יש בחירה או אין בחירה. ושאין
כל אחד ואחד יתבונן בדברים עד שהוא יגיע לאחדות מלאה של הבנה. תודה.